השלישית שאנחנו עוסקים בה, שנקראת רב חייא קמייתא. בעצם הסוגיות בהמשך, בכמה דפים בהמשך, עוסקות בביאור של השבועה. אחרי שהיינו במשנה, שני המחוזים בטלית, זו מקבולה שלי, זו מה אני מצאתי, זו מקבולה שלי. המשנה אומרת שזה יישבע אשר אין לו מבחות בחציה, ולא. יכול להיות שאת השבועה אפשר להמשיך לחלק ממה הם אומרים, כי בכל זאת השבועה זה אמירה, אבל שזה כבר אולי שייך כבר ליחלוק, זה כבר אולי חלק מפסק דין, או דבר בפני עצמו, ראיות. צריך להיות איזה שלב זה, כי אנחנו עוברים לשלב של טענות, בסופו של דבר שבועה פסיקה של יחלוק, והשבועה היא פה באמצע, אז בוודאי אפשר למשוך אותה לכאן ולכאן, לא בנושא. כך או כך, מבררים מאיפה מקורה של השבועה, תוקפה של השבועה, אחר כך ההרחבה של השבועה בכל מיני מקומות. וכרגע, ההנחה, אלא אם כן יחלקו לה בהמשך, יחלקו לה בהמשך, שזה שבועה בעיקר עתיד, שבועה דאורייתא, שבועה מבחינת חפץ, ואז צריך לראות למה לדמו, כי לא מצאנו בתורה שבועה של שניים מחוזים בטלית. צריך לראות למה לדמת אותה לדברים שכבר אנחנו מכירים את השבועה. את השבועה אנחנו מכירים קודם כל מההיבט הפשוט, שאדם לא בהחלט, לא בהקשר עתידי, בהמשך את שבועה, שאדם רוצה לחייב את עצמו, להכניס עצמו לתוקף. אתה יכול להגיד, אני נשבע לאכול דבר, נשבע לא לאכול, מסוג של נדרים, הפלאות, שזה שבוע אחד, אבל לא כל כך קשורה לענייננו. ויש שבועה ששומרים, שהיא בהחלט קשורה לענייננו, לכן את ההתאמות עכשיו הגמרא תעשה, בין שבועות השומרים. עוד שבועות משפטיות, כמו עד אחד, גלגול שבוע. מתוך זה צריך לנסות לראות מה המקומה של השבועה ומה משמעותה, מהותה. אז רבי חייא, בגרסה הראשונה, אבל גם אחר כך רבי חייא פתרה איתם, סבור שהשבועה מקורה בשבועת מודה במקצת. זאת אומרת, שאדם כופר בכל החברו, כביכול, לא כביכול, טוען עליו שהטלית כולה שלו, זה אומר אני מצאתי, ושכנגדו אומר לא, הכל שלי, אבל בדרך שעכשיו אנחנו פותחים אותה, ברור שהוא לא כל תאוותו ביד הבור, הוא נאלץ להודות בחלק, או כבר אפילו אולי לתת את החלק, ואז זה כאילו דבר שהוא מודה בו או נתן אותו, אפילו אם זה בא לו כוחו, ולכן גם על החלק שהוא רוצה לקיים אצלו, הוא צריך להישבע, וזה הדמיון לשבועת מודה במקצת. אמר, אולי בהקדמה, ש... אם הייתם, כמו הרבה פעמים, מחפשים את מקומה של שבועת מודה במקצת, אז פה זה לא קשה, כי יש פרק, שוב, אנחנו הולכים למסכת, מסכת שעוסקת מסכת שבועות. אם אמרנו שהביאו שלנו זה שבועה, יש מסכת שעוסקת, מסכת שבועות. מתוכה יש פרק שלם של שבועת הדיינים, הטענה בשתי כסף, והכפירה, וההודעה של פרוטה, כלומר, יש פרק שעוסק באותו שבועת מודה במקצת, אבל גם סוגייתנו היא לא ייחודית, היא מפוזרת בכמה וכמה, אותו מפני מה עמד תורה שאומר פה רבה, נמצאת בכמה וכמה סוגיות. ובכל זאת, כשמסתכלים בפריסה, רואים שסוגייתנו היא מרכזית מאוד בהבנת מודה במקצת. דווקא בפרק שעוסק בשבועת הדיינים, יש יותר פורמליסטיקה קצת של השבועה, ואנחנו עוד כאלה הכנה, כי לא למדנו מסך השבועה, השבועות, אבל כן, המשקל שמקבל מודה במקצת, זה לא ניסינו איזה אבא אמינא ללמוד את שבועתנו מכאן. ההפניה וההתעסקות המרובה של מודה במקצת, לצורותיו השונות, שעדים, שהילה, טענות עדים ועודנו מסעורים, הכל נידון בסוגייתנו דרך המשנה. ועל עוד דבר הוא לפי שתי השיעורים הקודמים. שמסכת, שכל נושא ממצאת, כמו שנראה, זה בנוי על ההשתמות את זה, על המזיק שקראנו לנו שבא ומציע שמור הידי. השבועה היא בדיוק זאת, עם המזיק שבא וכמה צריך במלכות. בכפל, בכנס, ככה מתמודדים. שבועה היא ממש, ובמיוחד מודה במקצת, שהיא היי וכו' לבית דלות. אבל הוא אולי נדע מה יש פנה, הוא רצה גם להודות, רק אין לו כסף, הוא רוצה להרוויח זמן. כל הוראת ההיתר הזו, בשנה של הגמרא, ההשתמות היא הזה, זה ממש הבא במציא של ה... זה הלמידה של הבא במציא, הסברות של הבא במציא, איך אדם... חשוד או לא חשוד, ואיך אנחנו יכולים להחזיר לו את המילים למקום. זה מילים שיצאו למחשבות ששימוש בהן לא נכון. שהשתרבו למילים
שאוטוטו הם באים לידי מעשר. פה אנחנו יכולים להחזיר לו על ידי השבועה, לקחת עם ספר תורה אולי ולהחזיר לו את המילים למקום, המילים הנכונות, שיסדרו לו את המחשבה, רגע לפני שהוא הופך להיות גזלן, והוא עובר להיות במחלקת בבא קמא, גזלן, חובל וכו'. שבועה נועדה לחזור לשימוש במילים בצורה הנכונה, שהם אלו בסופו של דבר המחשבות האלה והניעו אותו, המניפולציות האלה הביאו אותו בסופו של דבר להורות לעצמו יותר, והשבועה היא זאת שתשים לו את המראה ותשקף לנכונה את נקודת האימות, חזור, חשב מסלול מחדש. לפני שאתה הופך להיות גזדן ולמעשה לוקח דבר שלא שלך, או יוצא מציאות של כפירה, אפילו בד. עד כאן זה הקדמה, זאת אומרת, זו סוגיה במקומה. אנחנו, יש לנו את הנחת, לא לדלג, זה סוגיות שלמות שעסוקים בשבועה, בהודעה במקצה. סוגיה שלנו היא מחולקת, היא מרובת לשלושה שכבות. אנחנו עוסקים בשכבה הראשונה היום, הבסיסית של מודה במקצה. מה היא מודה במקצה? מאיפה זה הגיע? על כפי זה, יש את הדין המיוחד של מודה במקצה. כרגע זה שלא הוא הודה, אלא עדים באו והעידו במקצת, זה דינו של רב חייא. בהמשך יש דין מיוחד שהוא אמר הילה, כלומר שהוא הודה במקצת אבל כבר נתן את זה, והשאלה נוצרת בזיקה לחלק השני. ובהמשך בהמשך יש גם טענה, הודעה שלו מן הטענה. זה החלק השני, הוא מודה במקצת מיוחד של הדעת עדים. וזה מביא אותנו לחלק השלישי. של, אם כך, אז יש הוכחה ממשנתנו, מה השבועה, או פירוש של משנתנו. או שרב חייא הסתייע ממשנתנו את דינו, או שדינו המוקדם עוזר לפרש טוב את משנתנו. מאיפה הגיעה השבועה הזאת? אחרי שאני יודע שיש מודה מקצה. אחרי אני יודע שגם שיש עדים שמעידים, עדיין זה משמר את המודה ממקצה. ופה יש עדים אנן סעדה, שמה שחברו תפוס זה שלו. אז אני, יש לי פרשנות למשנה מאיפה הגיעה המשנה. שזה החלק השלישי. וכמובן הרצון שאני צריך לזה להגיע, לא עכשיו, שהוא בא איכשהו לחזור למשנה ושם שאולי זה מקור השראה לדינו של רב חייא. אבל נראה שאי אפשר לדלג פה, במיוחד כמו שפתחנו שזה אימננטי כמו אותה. השבועה של דבר קצת היא בבא מציע לגמרי. ולכן אנחנו חוזרים אל ההתחלה, אל הרבה, שמפני מה התורה מודל מצד התנא הישבה, ושיטות הראשונים פה, המוראים, בעיקר שיטת רש"י. אוקיי, אומר רב חייא, כמו שאמרנו שמשנתנו היא בעצם הרחבה של דין מודה במקצה, שבועה מעיקר הדין, שגם אם באו עדים, ואומר את זה רב חייא, שגם אם באו עדים והעידו אותו, עדיין זה נפגש מודה במקצה, שלא תהיה הודעת פיו גדולה מהדת עדים מכאן וחומר, ואז מביא את משנתנו. שואלת הגמרא, מה היא שלא תהיה הודעת פיו גדולה מהדתים גם וחומר? שלא תאמר פיו הוא ידירה מרחמה השבועה עליהם כדירה בו. הייתי סבור לומר, אומר רב חייא, שדווקא הודעת פיו מחייב אותו שבועה לשם. אבל הדעת עדים לא, כמה השמעה. אז למה הייתי סבור לומר שדווקא הודעת פיו היא זאת שמחייבת אותו ועדים לא, ולכן דרך כלל וחומר, כמה השמעה שגם בהודעת עדים יהיה חייב שבועה, זה פירוש שלי. כדי רבא, ועכשיו בעצם אנחנו גוזרים ועוסקים במסר של רבא, ואחר כך אנחנו חוזרים אותם לדעת הדין. כשאמר רבא מפני מאמר התורה, מודל מצאת התנאי השבה, אז כאן דמי יסבונה מפני בעל חובו. ואי בכל לבית הניח ברר, ולא כופר כי אין אדם מיסבונה. ואי דלא הודי, השתמות יהודי גם משתמת, כמו שאמרנו. סבר, שאני ארוויח זמן גם, לא באמת רוצה לגזול. בעל חובי שאינפל לי, אני רוצה להרוויח זמן, וכרגע... אז מה אתה רואה? תטיל עליו שבועה כדי שיודה לכולם. אבל הדעת הדין דלילה, כאילו למה הוא אחי לא. לפי זה, באמת הנושא של רבא הוא מעשה לסתום. באמת, מפשוטו של רבא יוצא אם אדם כופר בכל, הוא מעיז פניו בפני בעל חובו. זה בדיוק מה שאמרה התורה, שהוא פטור משבוע. אין אדם חזקה, אין אדם מי זמן לפני בעל חובו. ופה אנחנו שואלים, מה יעזור הקל וחומר? נאמר, ומי שאומר את זה זה רש"י,
לא ברור כך לכמה זה נכנס כפשוט לסוגיה, אבל רש"י אומר שבאהבה אמינא הייתי אומר שדווקא הודעת פי, אבל בהדעת הדין דלקא למר מרחי, שהרי כפר בכולו, נימא מיגו דחשידא ממונא חשידא שבועתא. הרי הוא כופר הכל. כופר הכל, נעזוב רגע את החזקה על דמי זפניו. ממה נפשך? הוא אין לדמי זפניו, יש לו נאמנות. ואם הוא כן מעיז פניו, אז גם שבועה, אדם כזה של תזות כזאת שמעיז פניו, גם שבועה, נימא אומרה שמיגו דחשיד. אז מה יעזור פה הקל וחומר מהדין? תשפיע, יש נגיד איזה כוח פורמלי של קל וחומר שמאלץ אותנו להשפיע. אז תשפיע מישהו שהוא לא ראוי להישבע. איך אנחנו... הקל וחומר פה גם צריך הבנה איך הקל וחומר מהדין זה. זה כן פותח אותנו להבין שהמודה במקצת מאוד בנוי על המודה, על הודעת פיו. אז זה דבר אחד שננסה בסוף גם לחזור אליה. מה היא הקשמה? כמה שונה מהדעת הדין? עד כדי כך שבאמת יש חוקים לבחין. אולי כדי לדעת את זה במסגרת. אנחנו אמורים לגלות את זה עוד שתיים דפים. בהמשך נראה את הבוא דרבו אפטוריקי, שבסוף יצאו זמן ויגיד, הוא באמת הוא חולק על הבחירה. דווקא פיו הוא זה שבחירה, כדרבה, לפני מאמר תורה. אבל כופר הכל, גם אם יבוא עדים, אתה לא יכול להשפיע אותו. או בגלל שאין סיבה להשפיע, או שזה לא יועיל להשפעה, כי הוא גם ככה כפי שאתה אומר. וגם רבי יוחנן בן שם. כלומר, רבי חייא גם הייתה, הוא נתון למחלוקת. ויש דעה בהמשך הגמרא, וגם רבי שם מכאן לאתר, שבאמת רק פיו מחייבו שבועה ועדים. אף פי שהם חזקים, אף אחד לא חולק על חוזקם שחזקים, על הזיקה שלך, שבועה הוא לא יתחייב. וההדעת הדין. ואלה ודאי אפשר לפרש את המשנה שלנו בצורה. כדי להבין את המבנה מאמר תורה, צריך אותם לחזור אל הפסוקים. ואל הסוגיה בבבא קמא, ששם הסוגיה עולה במקור. שעוסקת בנושא של אירוע פרשיות. זאת אומרת שאת הסוגיה הזאת, אני לא יודע כמה למדו אולי יום, יומיים, זה הרבה, אז אנחנו מדברים כבר אחרי שהם מסוננים, כלומר לא את כל התהליך, את כל הדברים, כדי להספיק לראות אולי בראייה, בפרספקטיבה, את הדעות השונות, אבל ודאי שזה צריך לראות את הדברים בפנים, תוספות, ריב"ן, רש"י. אז השבועה שאנחנו מתלבשים עליה זה שבועת השומרים. שבתורה כתוב שאם אדם נתן לחברו כסף או כלים לשמו, אז יש שם שומר שכר, שומר חינם, אז שור, סמלה, כל אשר יאמר כי הוא זה, היינו בזוהר הקדוש, שזה בדיוק כל יום אשר יאמר כי הוא זה, זה בבא מציע, לפי גרסת הגר"א. עד אלוקים יבוא דבר שניהם, דא בבא בתרא. אז אותו מילים שאנחנו דורשים עכשיו, אשר יאמר כי הוא זה, שזה שבת דרך מקצת, בזוהר אותו, זה נדרש על בבא מציע. הסמלה, החלק הזה בפסוק, נדרש על בבא מציע, נראה עוד כמה הוא קשור. עד אלוקים יבוא דבר שניהם. ואחר כך יש פעם, עוד פעם, נקרב בעל הבית אל האלוקים, וגם מפרשים את זה לשבועה. גם פה כבר אפשר לראות שיש שבועה שיותר שבועה של ונקרב בעל הבית אל האלוקים, שבועה מבררת, ויש שבועה שיש בין שניהם, עד האלוקים יתבור דבר שניהם, שבועה שכאילו בין שניהם, אולי אני אתייחס לגמרי גם בהמשך. בכל מקרה זה כתוב, הלומדים שאשר יאמר כי הוא זה, זה דווקא על מקצת. אז עד האלוקים יבוא דבר שניהם. נגיד, אשר יאמר, כי הוא זה, זה תמיד זה. לא מה שאמרת, מאה, כי הוא, זה רק חמישים, אני חייב. אז, אבל, אם הוא כפר לו את הכל, להדה, לא היו דברים מעולם, או אפילו החזרתי לך, לא יודע, פרעתי קצת, או החזרתי לך את הפיקדון, זה פטור. שזה פלא, בואו נתחיל מזה, שזה פלא, פלא משפטי, כמובן. שאדם כופר הכל, זה לא משהו שהקומונסנס מאמץ אותו, שהוא צריך לעשות פה איזה חשיבה מחדש.
אדם כופר הכל, לא משנה כרגע מה היה נושא, מיל ונאנסו, אדם כופר הכל, הוא פטור. אבל אם הוא יודע במקצת, הוא יהיה חייב. אנחנו כבר גילים להסביר לעצמנו את כל המהלך הזה שפני מעמד תורה ורב, אוקיי, להסביר את זה, וזה נכון. אבל אם נחזור רגע אחורה, לעמדת הבסיס, אתה לא יודע אם במשפט אזרחי רגיל הוא מה, חשבו על הכיוון. כי בדרך כלל אתה אומר, אם אדם כופר הכל, אז הוא יודע במקצת, זה שהוא יודע במקצת, או במונח הרי, מי פה תכף נראה בהמשך או זה, אבל לחשוב קודם כל שיש פה הפתעה. וזה שאדם כפר הכל, הוא נפטר משבוע, יותר קל, וכשהוא יגיד חץ כי הוא קיימו על זה, אז עד האלוקים יבואות מרשמיים. זה המי פנימה, אמרה התורה, מה שאומר הרב. יש פה איזה מי פנימה שצריך להיות דרים אליו. עכשיו שאלה היא לתנגן אותו, גם להגיד אותו, מה אומר המי פנימה, מה התשובה לפלא. אבל אפשר להתחיל עם איזשהו פלא. של קיוש. אז מה הראשונה זה איפה ליישם את הפלא הזה? ולכן גם אנחנו נלך את זה כדי לפשט את הדברים. נראה שלושה דינים. נגיד, דין, נפקמינה, נתחיל מהנפקמינה, ואחר כך, איך הם פרשו תארו פרשיות? מה הסברה שלהם? איך הם מסבירים את האין אדם ביזבונה? מה זה היזה? מה זה אותו חזקה? מלא מה היה אותו שבועה? ממלא מה הקמה שמן בידים. אנחנו בנינו. נתחיל מהסוף. נביא את הנפקמינות שהדברים יותר בהירים, הוא אומר, רק בזה, הוא אומר, ממילא חייבים להסביר איך הם ירבו את הפרשיות, איזה פרשיות מעורבות ולאיזה עניין. נבין את הרוב פרשיות, נוכל להבין את הסברה, מה זה ההעזה הזאת, כמובן, אין אדם מעז פקה. ממילא מה זה החזקה הזאת, האם באמת זה חזקה משפטית או עוד פעם. ואז אפשר להבין יותר טוב מהי השבועה, ולגם העדים יועיל או לא יועיל, ומטעם גם עדים אפשר להרחיב את זה גם על גבי עדים. קשה אולי להבין את זה, לקרוא את זה, יש מלא ראשונים על זה, אבל אם מתמצתים, כן אפשר. את החלק הראשון של הדין. כלומר שיש פה שלוש שיטות שהן ארבע. כי את רש"י, עם כל חבילת הקושיות שלה, אנחנו רוצים אחר כך להסביר מחדש. זה יהיה כל בעצם המהלך של להסביר את רש"י. הדין הזה כתוב בשומרים. ודעת אחת בגמרא שהולכים כמותה, הלכה שאנחנו מתרכזים כרגע בה, שעירו פרשיות כתוב. שצריך לערב את הכיהוז זה, הפלא הזה שקראנו, שרק קודם, זה על הלוואה. עם כסף תלווה תמיד. כבר קורה לנו שאלה נוספת, אם ככה, למה ערבה התורה? מכירים את התורה, זה לא שאלה... רק אנחנו תמיד שואלים את הלמה. למה נכתבה התורה בצורה כזאת? מה רצה להגיד לנו שהייתה בתורה? למה לכתוב את זה, לא לכתוב את זה במקומו? אז יש פה שלוש דקות, נסביר את זה, נחשוב, נחזור לדין, ואז נגיד. דעה אחת של רבנו תם, שזה מקומו באמת, התורה לא ערבה. היא רק העתיקה את זה גם להלוואה, אבל זה נשאר במקומו. הראו פרשיות, אני מערב גם את פרשיית... דעה הפוכה לחלוטין, בגלל של רש"י, שיש פה גזורת ב'. התערב לפה פסוק שלא היה צריך להיות פה, והוא צריך לעקור אותו מפה ולהכניס אותו לכסף הלבנה. הוא לא נמצא פה בפרשה. הדעה האמצעית, דעת הריבה, אנחנו בראשונים, שהוא דומי. באמת עיקר מקומו אמור להיות בכסף תלווה תמיד. אבל הוא נמצא פה כדי להגיד לך שגם בפיקדון, אם הוא דומי עד ההלוואה, אז זה עדיין נשאר רק כאילו זה. אבל אם הוא פיקדון דה פיקדון, מעיז ומעיז, אז במקרה כזה, פיקדון הוא שונה מהלוואה, ובאמת לצורך כך הסדנו אותו להלוואה, וגם בפיקדון יהיה פטור, חייב לכופר אותו. במה דברים אמורים? נתחיל להם מהדין. מתי כופר הכל יהיה פטור? לפי רש"י, רק בהלוואה כופר הכל פטור. אבל בפיקדון, גם אם אדם כופר הכל, הוא אומר לו, השעון הזה שלי, נתתי לך אותו, מה עושה? למה אתה לא מחזיר אותו? לא, לא מכיר אותך. מי אתה? תסביר לי. לא, הוא חייב להישמע לפי רש"י. רק בהלוואה, עקרנו את הפסוק, תסתכלו ברש"י, יש לכם את זה פה פעמיים, גם ברש"י הראשון. היינו עוד אדם קצת, ופרשת היום, יראו פרשיות,
פרשה אחרת, התערב, זה לא מקומו. עוד יותר רשי הבא. דאקרינן לקרא מדוכתא ומקמינן עלן. עוקרים את הפסוק. יש פה עקירה של הפסוק ממקומו, והוא התערבב פה משום מה. נחפש אולי משום מה. זה חלק, זה השאלה הראשונה שהרבה שנים שואלים כבר רשי. אז למה הוא התערבב? כי לריבה, תכף אנחנו נבין למה הוא התערבב. ולתוספות הוא נקרא להתערבב. לפי תוספות, בכל עובר הכל. התחלנו פיקדון ונשארנו פיקדון. זה במקומו. והתערב, הכוונה, מורחב. מורחב גם למילבר. שהכיהוא זה. אבל עובר הכל, תמיד יהיה פתור. גזירת הכתוב אומר הרבה נקרא. ריבה אומר שהעתקנו את, לקחנו את, עירבנו את הפרשיות והוא יותר נוטה לרשו שבהסברה של מפני מה אמרה תורה הוא יותר שייך במילבר רק הוא מרחיב את זה לא רק בפני אדם שעשה לו טובה אלא גם אדם שמכיר אז אם אדם מכיר אני נתתי לך לשמוע הוא אומר, אין אדם מעיז חובו בפני מי שמכיר. אתה אומר, אני לא מכיר אותי, אתה לא מכיר אותי, תסתכל עליי, אתה לא מכיר אותי. במקרה כזה, יגיד ריבה, שזה כמו, לא היו דברים מעולם של מילווה, ורק במודה במקצת, מסברת של השתמעות יהיה חיים. אבל כופר הכל יהיה פתור. אבל בטענת פיקדון המיוחדת, שעליה נאמר שם בגמרא, אבל פיקדון דה מעיז ומעיז, מתי אדם מעיז? אין אדם מעיז. רשי לפני מי שעשה לו טובה, וריבה לפני מי שמכיר. אבל אם יש מציאות שאדם, הוא לא אמור להכיר, אני יכול להסתכל לו בעיניים ולהגיד את זה בפה מלא. כמו, אתה צודק, נתת לי את זה. זה היה שעון שלך, אבל זה נאנס. אני פתור, זה נאנס. אז חברו לא יודע, לא מכיר. דבר כזה, כיוון שהוא מעיז, הוא מעיז. אז זה, על זה, על פיקדון כזה לא נאמר כי הוא זה, וגם במקום כזה יהיה חייב שבוע. וטענת נאנסו, במדין לפי רבנו תם, כיוון שהוא לא עוקר בכלל את הפרשיות, כל כופר, לרבות נאנסו. כופר הכל פתור. לריבה, בפיקדון של נאנסו, כיוון שהוא מעיז ומעיז, אז יהיה פתור משבוע, אז יהיה בפקד הזה לחייו שבוע. למרות שבפועל הוא כופר הכל, הוא אומר, איפה ה-50, משהו שנתת לך לשמור. אומר, כולם נאנסו, הוא לא אמר לו 20 נאנסו, 20 פשט ישראל, כולם נאנסו, הדינית הוא כופר הכל, בכל זאת, כיוון שהוא מעיז, על הפיקדון הזה, אמרה התורה, נעקר ממקומו. כלומר, מה שעירבנו את הפרשיות, לקחנו את זה להלוואה, להגיד שגם פיקדון דומיין להלוואה. כלומר, שהוא יכול לכרות את הקשר ביניהם ולהגיד, לטענתך אני לא מכיר אותך, אבל בנאנסו, יהיה חייב שבועה מאיזו מין. זה שיטת וגם שיטת ריבה, וגם האופן שהם מעבירים בפירור פרשיות זה פיקדון, דומיה והלוואה. מה ההלוואה שהוא כופר הכל כי הוא מעיז ואין אדם מעיז? גם פיקדון שהוא אומר לו, אני נתתי לך, אומר לא, לא, לא נתת לי. אבל בנאנסו זה דין אחר, אז זה פיקדון. רבנו תם לצורך העניין, שלא ציטטנו אחת אחרי בתוספות, פשוט לא גורס את הפיקדון מעיז ומעיז. אין אצלו, לפי רבנו תם, את הפיקדון מעיז. זה לא משנה אם אתה מעיז או לא מעיז, זה העולם, זה רק הכתוב שכופר הכל מכל סוג שהוא תמיד לא יהיה חייב שבועה. וכל שבועה יכולה להתחיל אך ורק מהשתמעות, מאדם שמודה במקצה, לא משנה. זה שלושת הדינים ואיך הם למדו את העירוב פרשיות. ההעזה, כלומר, איך את פה את הנושא של ההעזה? נגיד הסבר שהוא לא נכון, אבל הוא יכול ממנו, הסבר כמותי, אחר כך להפוך אותו לאיכותי. ניתן טענה, שככה סבורים הראשונים בשיטת רש"י,
לא צריך לחפש סיבה למה להשפיע. כבוד השם תהיה בין שניהם. גם אדם טוען לי, זה שלך, זה שלי, זה כופר בכל. עקרונית, יכלה להיות שבועה. זה אפיס דעתו, או טענה חזקה, טענת ברי נגיד. אדם צריך לעשות שבועה. שבועה לא צריכה איזו סיבה מיוחדת כדי להיוולד את הדבר, אלא גם כופר הכל ברמת העיקרון, כמו שאנחנו אומרים, תנועת הספר. מפני מה אמרה מודל במצד התנאי שווה וכופר הכל לא. בגלל שחזקה אין אדם מעיז, אני מדגיש פה את המילה חזקה, אבל חזקה אין אדם מעיז. עכשיו תכף נדאג את מדד החזקה של הדברים. כלומר, למרות הרצון להשפיע, יש פה חזקה, נאמנות, יש פה סיבה בשלב ראשון, זה עומד להימחד. אבל יש פה סיבה, הסיבה היא נאמנות. הנאמנות זה מתוקף איזשהו חזקה, וחזקה זה מאוד חזק הרבה פעם, זה פעמים נגד דאורייתא, נגד פריד. תלוי כל מיני, חזקה זה אין סוף, אבל יש חזקה, אתה פותר את עצמנו, זה יכול להיות לפעמים אפילו להיות מול הדין במובנים מסוימים. חזקה, אין אדם מהי, זה נאמנות. והנאמנות הזאת היא פותרת אותי במודל הכל, אבל אין את החזקה הזאת במודל במקצת. זה כאילו מפני מה, כאילו זה טעם הדקרה, עכשיו מבינים. ולכן אין את הנאמנות הזאת, כי אנחנו יודעים שהוא רק רצה להשתמט. אין את החזקה, הוא איבד את החזקה, איבד את הנאמנות, כי יודעים שיש פה את אדם משתמטה לאדם כזה. אבל אדם... עכשיו, יכולנו להגיד, במובן מסוים, שזה, אם זו החזקה, עכשיו צריך להיות שהיא באמת תהיה חזקה. ואני רואה פה שלושה סוגי היעזות. לפי רעשי לכאורה, זה הכי קל יהיה. כי רק... מתי אני אומר, לפני בעל חובו, רש"י מדגיש את זה בכמה פעמים, שהראשונים שמביאים אותו, שאין אדם מעיז חובו בפני זה שעשה לו טובה, ככה רש"י הראשון. הוא נתן לך כסף, הוא הלווה לך כסף, הוא לא אפילו שמע לך, לא שומע שכר, לא זה, אין דבר כזה, אדם לא כופר דבר כזה. זה נותן נאמנות, ככה... מי שירחיב את זה, ויגיד שיש חזקה, גם אם אני אתפשר טיפה ולא אגיד רק חזקה, חזקה כזאת יכולה להצטבר גם כשאדם מפחד לשקר במצח נחושה. השעון הזה נתתי לך אותו. מה פתאום, זה שעון שסבתא שלי נתנה לי אותו. אדם לא עומד מול חברו, ומתי כן אדם עומד? ובאמצעות, שאומר, נתת לי אותו, אני לא עומד מזה, אבל זה נאנס, זה לא צריך להעיז מפני, כמו שאומר ריבה, מפני שמישהו מכיר, שיודע האמת כמוך. זה, אבל חזק, לעניין זה, חזקה כזו, שאתה אמור במשך נחושה, היא מספיק חזקה, לפחות עניין לפתור לשבוע. כלומר, אותו שבועה שנצטרכה להיות פה, שהיא נודע לנו משבועת השם דיאבן שניהם, מולה יכול לעמוד טענה שהיא חזקה, שהיא לא מסתברת. גם השבועה שככה רציתי להשביע אותו, זה שהוא הסתברות כדי להפיס דעתו לברר. מול זה, צורת נאמנות, סיבה. אז לא צריך דווקא עם סיבה מאוד חזקה שכופר בטובה. גם כופר, ומי שיודע האמת כמוהו, הוא לא בא בעיניים משקר לו, זה מד שתיים שלנו. אולי רבנו תם, שגם בנאצו, אפילו אומר שהוא פוטר בשבועה, כופר הכל תמיד פוטר בשבועה, הוא יסתפק לומר, שוב, צריך להזכיר שיש כתובית למעלה, זה לא נכון בעיניו לסבור ככה ברבנו תם, אבל זה טוב להתחיל גם. שרבנו תם ירחיב ואומר, להיעזר כלשהו. אדם, נוח לו תמיד להגיד, אדם חצי ככה, יש תמות כזה. אדם לא מעיז להגיד, נאנסו הכל אם לא נאנסו. הוא יודע שלא נאנסו. לא בדיוק יודע, היה שם אונס, לא היה שם אונס, כל ה... אתה יודע מה, 50 אני נותן לו, זה 50. אבל להגיד, שקר, להגיד, הכל נאנס וזה, זה, זה העזה. העזה שמספיקה לי, לבטל את השבועה. לתת נאמנות שלא צריך לשבת. ככה אפשר להגיד ברבנו תם, שהם נחלקו כביכול רק ועד כמה חזקה של חזקה אדם מעיז. כולם מסבירים שהם מפני מאמר תורה, רק מסבירים כמה חזקה צריך, ומדי יש את אנשי לדין. זה עוד לא נכון, כי ראינו שהם דורשים אחרי את התפקידים שלהם. ולכן אנחנו רוצים מחלוקת קיצונית כרגע בין רש"י. את רש"י אנחנו שומעים כמו, את רבנו תם. הולכים לכיוון ההפוך לחלוטין, את ריבה באמצע, ואז הפרש את רש"י מחדש, מה שהם מצליחים להחזיק את המוח. לכן,
כוח החולשה שהסברנו עכשיו, של רבנו תם, שאפילו בנאנסו הוא פטור, למרות שחברו לא יודע, באיזה עזה יש פה. לכן רבנו תם בכלל מוחק מהגרסה שלו בפיקדון שעזה, אפשר להגיד שעזה, יצרת הכתוב כמו שקרה ברבנו תם. לכן מראש המפני מה שאמרה תורה, כמו שמובא פה בתוספות ובכל הסוגיות, זה לא שאלה של טעם הדקרה. מתחילה מעצום, אומר רבנו תם, כדרכו ברבנו, זה גזרת הכתוב. ועכשיו אנחנו עושים התחשבנות אחרת של הפלא ששטבענו אותו בהתחלה. מאחר ואני מכיר את גזרת הכתוב, ואני לא מחפש את הטעמים, למה כופר הכל פתור. לעולם, בכל מקרה, גם בנאנסו, גם אם אדם יעיז ויעיז, כמו תוספות פה לא אומר לך, אז הוא יהיה פתור בבודל מוצר. ואז רב, תכף נראה, שאם הוא מעיז, אז אולי גם מודה במקצת יהיה פתור. אבל אם כופר הכל, אין לי כפירה עליו שהוא לעולם פתור. אז מה שאלה תורה מפני מה אמרה מודה במקצת שווה בזה? למה מודה במקצת יותר ולא יפטר במיגו? או שבעלמא לא נגיד מפיו. זה מה שהשיג את רבנו תם. החזקה היא לעולם לא תהיה סיבה לנאמנות לפתור אותו משבועה. גם ככה אנחנו נכנסים פה לאיזה פלונטר או לאיזה מחלוקת ראשונים. האם עוברים לפטור בשבועה מיגו? לא, לא נכנסים לזה. אלא יש פה היעדר סיבה במונחים הקרניים פה בשבוע. החזקה, המילה חזקה היא קשה פה לדעת. לא חזקה אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובה בגלל שנותן לו נאמנות. כי הוא לא צריך נאמנות. אם אחד אומר לי, אתה חייב לי אלף, אני אומר, לא מכיר אותך. לא צריך נאמנות, לא הייתה פה, מעולם לא נוצרה פה סיבה לשבוע. אלא רק אני עונה על, רק צריך לסלק איזה מיגו שקיים, להסביר למה אין מיגו. שאם מודל מבצר, אנחנו הגענו למסקנה שיש מקום להכיל שבוע, להתחיל את השבוע ממודל, אם התחילה אתה מודל מבצר. אז תמיד אדם יכול להגיד, הוא רוצה להשתמט לגמרי, ולד נגיד בהמשך, שכופר אפילו במיל והוא פטור לחלוטין, הוא ראוי לשבוע, הוא ראוי ל... הוא לא כמו שולד. אז הוא עכשיו רוצה להשתמט בכל, תמיד יכול להיות איזה מיגו כזה. להגיד, אני כופר עד יום, אז אני כופר בכל, כאילו, לא... יגידו לו לרגע לפני שתכנס לבדים. על זה אומר רבנו תם, אין אדם מאיזה זמנה לפני באחרונה. אז זה לא כזה חזקה, גם בנאנסו. מספיק שאין לו הבדל קטן בין הטענה הראשונה לשנייה. יותר נוח לו לטעון, לא יודע, נאנסו, לא נאנסו, אתה יודע, מה חצי-חצי כזה, מאשר להגיד לו, נאנסו הכל. יותר העזה, אם אנחנו באחר ששקר להגיד את זה, כבר מי קוראים פה? זה לא צריך נאמנות מול שבועה קיימת להפר אותה בחזקה הזאת. זה רק צריך לסלק, זה היעדר סיבה. לכן רבנו תם מאפשר, כי אנחנו גם תופר את הפרשיות, שחופר הכל, זה גזירת כתוב. לכן גם כשנגיע בסוף הקמה שלנו, אנחנו נגיע. אז קשיים זה בכלל. עדים בטח, עם פיו חיבו, גם עדים בטח חיבו. כלומר, זה לא הסברה של המבנה מה אמרה תורה, יש פה גזירת כתוב. ובמודרני קצת, כל פעם שיש זיקה ביניהם, אז זה אחד שבוע. אלא אם כן, ונקל רבנו תם, שיש פה העזה מוחלטת, אם אני מוצא שום פער בין התאה הראשונה לשנייה, שיותר נוח לי טוב לציין, אז זה נקרא מיגו דעזה, ולכן אין לו את המיגו הזה. אבל אם יצויה הרציות, שבאמת הוא מניס לחלוטין, לא בפיקדון, כי פיקדון לא מניס לו מאוד. אז הנה חינמי, כופר הכל פתור, גם בהלוואה, בפיקדון ונאנסו. ולכן גם יהיה פתור, ומודה במקצת, באותו מיגו. ואכן המיגו הזה קיים. ככה רבנו תם, המינוחים בגמרא הם אחרים, תכף נגיע לרש"י נראה אותם. אם אדם טוען, פעמים אדם נשבע על טענת עצמו, ואחר כך, כשאדם אומר, מנה לאביך בידי, פתאום אדם ביחלתי פרס, נתתי לו חצי. זה במסכת שבועות, דף מ"ב, בואי נדבר עם זה. אז זה אומר ביחלתי פרס, אז הוא אומר, אז טענת עצמו, זה נקרא משיב אבדה, ובמינוחים של רבנו תם, יש לו מיגו פה. אין מולו טענה, וגם יש להם מולו טענה של קטן כמו שמופיע שם. אלא הוא הכניס את עצמו לזיקה, זה מישהו, זה מיגו, אבל מיגו כזה שהוא מעיז, באמת אין חזקה על זה, ועל זה לא אמרה תורה שמודה מפקד הטענה יישבה. באמת יהיה פתור, איפה שיש העזה יהיה פתור. כשאנחנו קוראים בריבה עבירה שזה בדיוק הפוך. העזה
יוצר את החיוב של השבועה, חזקה אדם היוזדה. עד כאן זה רבנו תם, שוב רבנו תם. לא בגלל שאני מסתפק בהעזה קטנה כדי ליצור נאמנות, אני לא זקוק לנאמנות כי אין שבועה מעיקרה, רק הייתי סבור. הוא מתקשה, למה במודה במקצת יהיה חייב שבוע? זה השאלה. הרי הוא יכול להיפטר בטענת מיקו. אז הוא אומר, אין לו מיקו בגלל שהאדם אין אדם לא מעיז פניו, ולכן אני משביל אותו מצד אדם. אז אחרי שנסביר כרגע כסיבה לנאמנות, ורבנו אותם כהיעדר סיבה. דעת ביניים, שהדעה היותר של סברה, שצריך לעיין. בואו נדע את זה, כרגע נגמר, הוא לא סיבה ולא היעדר סיבה, זה מסתובב. עכשיו בואו מוצאים בגמרא שיש פסוק הזה, פסוק הזה, ואתה צריך לראות מה דום ידי מה. התורה נרווה בין הפרשיות. אין פה פרשייה שנקרא, או פרשייה שהוא קבע. יש פה, וצריך עכשיו לראות מה רצתה התורה, או באיזה מקרה התורה אמרה, כי הוא זה. דווקא, וכופר הכל יהיה פטור. ואיזה מקרה, בכל מקרה, אז אומר רבנו תם, אומר ריבה, בואו נסתכל. יש פה חזקה, היא לא חזקה שצריכה נאמנות. אנחנו כרגע מבררים את הפסוקים של התורה, זה מסובב איך לקרוא את פסוקי התורה. על מה הכיל התורה את השם כי הוא זה. אני לא יודע כרגע אם יש חזקה שאני צריך מועד מולה, או אין בכלל חזקה גזרת הכתוב, רק אני צריך לפתור איזה מיקו. אני בא ליישב את הפסוקים כרגע, כשברור לי שבלווה, כי הוא זה, כי יעקרו את הפסוק לשם, רק אני רוצה לראות מה נשאר בפיקדון, ואני טוען שנשאר בפיקדון, כן, לא נכנסה לראות, פיקדון מעיז ומעיז. ואומר רבנו תם, ולא קשה לי עם זה, כך קוראים ראשונים פה. כי באמת פיקדון, בשונה ממלווה, זה לא רק כמה העזה יש פה, בעל חובו או לא בעל חובו. זה יותר סימן לזה שאם הוא פיקדון דום ידי הלוואה, אז במקרה הוא פיקדון אבל הוא בעצם הלוואה. וסימן הדבר שאדם מעיז במצח נחושה במי שטוען ולא נתת לך, לא נתת לי, כן נתת לך. אבל פיקדון זה פיקדון, מעיז ומעיז, שזה נאנסו, בטענה כזאת שנאנסו זה כמו השתמותה, זה גם סוג של השתמותה. זאת אומרת, הוא נועד להתאים שם השבועה, גם כופר הכל שם יהיה אחד השבועה. בגלל ששם אדם גם כן משתמט, הוא לא צריך לעמוד מול, שם מתאים להכיל שבועה בפיקדון. שהוא נאנס, טוען נאנס, וחברו לא יכול לדעת מה קרה. אז זה אמרה התורה. אבל במקרה שאדם, זה לא מבין לפי ריבה, בגלל שיש לו נאמנות, פתאום בכופר הכל בפיקדון, לא בנאנס, או בהלוואה יש לו נאמנות. זה רק מראה לנו איפה לשים את הפסוקים, כמו גזירת הכתוב, אבל מבוררת אותם. בהמשך, עכשיו, בשבוע הבא, נראה שלושה התכנויות לשבוע. בואו נסדר את הדין לפי שלושה שלבים, שלב הטענות, שלב הראיות, שלב פסק הדין. שבועה יכולה עקרונית להיכנס בכל אחד, אין שבועה. זה בעצם בקשה לחזור מחדש על הטענה, אבל הפעם עם ספר תורה או עם חיזוק אימוץ הטענה, או שעברנו לשלב הראיות, ויש אוסף של הספר, של ראיות שאפשר להבין, מיקרו, שבועה, כל מיני בירורים, חזקות, או שאנחנו בעצם כבר עברנו כמעט בסוגיית התשלום, שחייב לשלם לו שבועה, זה מונחים כאלה של... כמו אני קובע, נראה לי שברבן אותם זה ממש טוב, זה זה במובן הזה. אז הסיבה יהיה השלב הזה של הבירור. במקום שראוי לעשות בירור, חשוב להבין קצת, במובן זה גם הריבה, יש לו הסתברות, גם נכנס את הסוגיה. אבל אנחנו צריכים גם לראות את רשי, כי אני חושב שזה מהפך, במובן שקצת רשי ו... סכם רגע עד כאן. בהתחלה היינו סבורים לומר, שהשיטה היא אותו שיטה. סתם מה יש שבועה, אלא אם כן יש נאמנות. נאמנות אפשר להשיג על דרך חזקה שהאדם, הנאמנות על דרך השלילה. לא יכול להיות שהוא כפר. אם הוא כפר לו כנראה על האמת איתו. בהלוואה זה בטוח, הולך טוב. גם בפיקדון שצריך להגיד לו בפרצוף, לא נתת לי. ונאנסו שחברו בכלל לא יודע וכאן לשקר, יותר קשה. מה יותר קשה הזה, הפך לו ולהגיד, לא, זה לא רק במדד זה יש, אחרת רבנו תם לא היה דבר כזה, שזה חזקה עם אדם מעיז פניו לפני נאנסו. אלא באמת רבנו תם
אבל בא לפתור ממיגוס שיכל להיות פה. הוא לא בכלל שואל למה, איך ייפטר מכלל סקלב בפני. בא לפתור ממיגוס. ולפי רש"י, רק בפני בעל זה שעשה לו טובה, כי כרגע אנחנו משאירים את זה על באמת חזקה, והיא צריכה להיות חזקה. ורבן אדם מסובב את הפסוקים להבין שנעקר, לא נעקר, אברהם העתק למינווה, אבל תשאיר את זה גם בפיקדון. והדבר המיוחד לפיקדון, שבו אדם טוען, נאנסו, מה שלא קיים בהלכה. תמיד ולא רוצה ניתנה ונאנסו, לא מעניין. קושיות הרש"י. אחת, אמרנו קודם כל מה שאני מבקשה פה ישר הרשב"א וכל מי שנדרש, ואינו מחובר, לעולם לא אקרין לקרא, לגמרי פרשת שומרים. אם כן, למה כתב רחמנא אתה מליך תביא כסף לבית עמי? שוב, מאוד, להבין שהראשונים דנים בזה. הם לא דנים רק בנפקמינות, ויש שירים שישר אומרים, מביאים 10 מקורות שבהם נראה מתוך פשט סוגיות שגם כופר בפיקדון, לא רק בנס, שכופר בפיקדון ואומר לאדם, לא יודע אם הוא מכיר אותך, גם כפתור. ואז תגידו גם, אז איך אתה רש"י פה? נכון שהפשט, כמו שאתה אומר, אבל תסתכל כל הסוגיות בש"ס, אין דבר כזה לפתור פיקדון וכופר, לחייב פיקדון וכופר. אבל רש"י, לא מתחיל ככה רש"י. איך התורה נכתבה? לא יכול להיות שהקרינן, לכן אנחנו שואלים את זה לרש"י. אז זה, אוקיי. אחר כך שואל כמו שכשאנו שראינו מקומות שבהם לכאורה כופר הכל יהיה פתור. פתור משבועה, איך רש"י מחייב וכופר הכל, זה רק מביא ומחייב את זה. ושאלה, עוד שאלה שמכוננת פה. שהסוגיה שבאנו ראה לרבנתם ובאנו לקושי הרש, האם מעזר זה סיבה לחייב שבועה לפתור שבועה? כי אנחנו רואים כרגע שאם הוא מגיז, לפי רש"י זה רק בעל פעם. ולכן כופר הכל יהיה פתור. לפי רבנתם גם בנאנסו, כיוון שהוא לא מכיר, הוא מעיז. ולכן כופר הכל יהיה חייב שבועה. ובנאנסו, לפי רבנתם, לפי יריבה, אם הוא מעיז, אז לפי רש"י, אם הוא מעיז, חזקה גם מעיז בנה מפני בעל כורחו, וזה פוטר אותו מהשבועה. אנחנו מצאנו שבשבועות, דווקא העזה גורם כמו רבנו תם לבטל את המיגו. נאמר אמרה תורה ולא אמרה מיגו. מה שאומרים יש העזה, חזקה לאדם מעיז. ואם הוא מעיז, אז לפי רש"י, אם הוא מעיז, אז אין את החזקה הזאת, אז תמיד יהיה חייב שבועה, גם בכופר ובפיקדון, גם בנאנסות. ופה אנחנו רואים שדווקא מעיז זה לאידך גיסא, כאילו כמו רבן אדם קבוע שפטור, רק אם יש העזה, אז מה אכפת לו גם לטעון את זה, לכן הוא יהיה פטור גם במותן מנצח. זו השאלה ההלכתית על העזה הזאת, שראינו אותה שהיא בדיוק הפוכה. אני אגיד שאם יש העזה, אין מקום לחלק בפלא הזה, שבין זה לזה. השאלה לאיזה כיוון זה הולך. האם בכל מקרה יהיה חייב? בכל מקרה יהיה פתור. אז לפי השם אומרת, בבנו... דבר נוסף, פשוט אולי נתחיל להסביר את רש"י. איפה יש מקום יותר להכין שבועה על כופר הכל? מה שאומר שדווקא עקרו את הפסוק, דווקא כי הוא זה דווקא על מילי, וכסף תבית המילי. כופר הכל, רק במילווה יהיה פטור, כי חזקה אין אדם מעיז פניו. אבל פיקדון, אנחנו לא אומרים, חזקה אין אדם מעיז פניו, ולכן יהיה חייב שבוע גם בכופר הכל. ובהמשך הסוגיה, אנחנו רואים בדיוק הפוך, שדווקא הסברה של השתמעות היא נמצאת דווקא יותר בכופר הכל, אפילו בשבוע, נגיד לגבי עדים, באו עדים והעידו, הוא אומר, אתה חייב לי אלף שקל, לא מכיר. באו עדים והעידו על הכל. האם האדם הזה ראוי לעדות או פסול לעדות? הגמרא בהמשך, כך מקובל, אז גם לך. שכופר בפיקדון פסול לעדות, הוא כמו גזלן, מה ההשתמעות יש לו? אתה אומר, לא מכיר אותך. זה הוא נותן לך באמת, העדים באו אומרים, זה השעון שלו. פסול לעדות, אז אין בכופר הכל השתמעות. אין ב... ודווקא בעדים, בהלוואה, אפילו אם כופר הכל, בסופו של דבר הוא לא פסול לעדות. נכון שההשתמעות היא נמצאה יותר בחצי, לכן מודה מוצעת, אבל דווקא כופר הכל, גם כופר, גם כשהוא כופר הכל ובאו עדים וחיתבו אותו על מנו, הוא עדיין ראוי לעדות. אז
יש השתלמות גם בגופי הכל. למה פה אומרים חזקה על ידם? עכשיו מה שחזקים, מה גם שרש"י, מי שמסתכל בסוגיה, הוא לא מסביר מפני מה מקטע מהתורה. הוא גם אומר כמו תוספות לכאורה, ולא חשבו כמשיב עבודה להיפטר. וגם רש"י מכניס פה את החשיד הממונה, לא רוצה מדי. אבל בהבדל אחד, רש"י לא אומר מפני מה חשבו התורה ומיגו לפתור אותו. רש"י בכלל לא מדבר על מיגו, מדבר על משיב עבודה, וזה שני דברים שונים, מיגו ומשיב עבודה, חלוטין. מיגו זה בסחת הראיות, אבל משיב עבודה זה שאין צורך להזדקן אם זה דאורייתא. שאין צורך בכלל להזדקוק לטענות, זה נקרא טענת עצמו. יבואה, בעצם. נתחיל בצורה רכה כאילו, ואירוע פרשיות כתוב כאן. זה כאילו טעם הדקציה, מחשבות, זה לא... למה באמת התורה, לפי גם לפי רש"י, עקרה את הפסוקים מפיקדון ושמה אותם בהלוואה? נגיד משהו כמו... נראה כמו קריאה צדקנית כזאת. התורה לא רוצה במין ולהתעסק עם כפירות. היא כסף תלווה את המין, זה חסר. זה לא מסע ומתן שהוא שומר לך, אחד את שמור לי, שמור לי שמור לך, שומר שכר, שואל וזה. אין כפירות במין ואין. ואם יש, אל תדאג, התורה תפנה אותך או תערב איזה פרשיות, תשאב איזה משם או משהו כזה. זה נראה משהו מתחסד כזה ש... התורה עוסקת בחסדים, היא לא רוצה לערב כרגע. ושומרים שתמיד יש כבר ביניהם משהו, שבועת השבועות, או משהו יש ביניהם. אז זה שירוק בא מיוזמתו, ונתנו. אתה לא נועל דרך כזה לובים, אתה לא מתחיל להעלות בכלל את הרעיונות, ומה קורה אם הוא כפר, כפר בחצי. אוקיי, שים בצד, כאילו, בתנ"ך זה אתה. נעזור לנהל. זה נכון שאם יבואו עדים ויגידו, אתה הבאת את כל האלף, הוא לא פסול עדים. יש השתלמות אפילו במובן מסוים אפילו בגופה. אבל מה ההבדל בין פיקדון לבין הלוואה? שהתורה כאילו עקרה את זה בהלוואה. מאותו מקום שהתורה לא רצתה לכתוב את זה בהלוואה, מאותו מקום אם הוא טוען עליי, עשיתי איתך חסד, הלוות לך. אין דבר מזמן לפני ברחובו, זה לא סיבה לנאמנות, כנראה הוא באמת צודק בזה. זה סימן לחוסר רלוונטיות. מה אתה טוען שאתה בעלים עליי? אתה לא. כאילו בעל חוב, יש פה מישור אחר מאשר בזה, זה בעל. יש עוד בדיוק כזה שאישה לא מעיזה פניה בפני בעלה. אין אישה מעיזה פניה בפני בעלה. כשיש בעלות, אז אדם לא מעיז פניה. ואם הוא מעיז, אז אני נותן לזה פרשנויות אחרות. זה מישור אחר של חוסר רלוונטי בטענה. כסימן אני יכול להגיד עוד פעם, חזקה אין אדם, לא צריך עכשיו באמת לפתור פה משמעות. זה כמו תמה של גזירת הכתוב של רבנו תמה. אבל גזירת הכתוב גזר אותו זה אפשר להגיד רק, עד כדי כך שהתורה לא כתבה את זה בחסד. כי אם אתה טוען שעשית את החסד, ואתה טוען שלא עשית את החסד, אז אין מה לעשות. אבל לא שנייה וריבה, שזה ברור שיש פה טוען וניתן, בטענת נאנסו. רגע, אתה מודה שהפקדתי לך? כן, אבל נאנסו. אז זה בטוח שיש פה זיקה. נכון שבכסף הוא כופר בהכל, אבל יש פה טוען וניתן. אפילו בכופר הכל בפיקדון, גם כן יש טוען וניתן שחייב. אז זה לא אומר התורה. מה טוען וניתן? שאני אומר, החפץ הזה שלי נתתי לך. אתה אומר לא חפץ. אנחנו לא מדברים ברמה הבין אישית, עשיתי לך טוב. מין ולהוצאה ניתנה. אין פה מה לדון כאילו על הכסף או על הסכום. לא דנים פה, הסכום הזה שייך לך. זה לא צד. אם אני בעלים שלך או לא בעלים. בעל חוף זה בעלים. הכל. שעבוד קרקעות, כל הדברים, זה בעלות שיש. אבל אם זה דיון ענייני, אז שבועות השם תהיה בין שניהם. זה כאילו שבועה שתחזק טענתך. זה לא שבועה שחייבת להיות דווקא כראייה או כ... אבל היא לא רלוונטית בחסד. היא לא רלוונטית באין כסף תלווה תמיד. ולכן, אם אדם טוען את ה... ולכן, אם ככה אנחנו יודעים את מפני מאמר התורה, שזה סימן
רש"י מקודש. זה הרלוונטי של הטענה. אז אם זה סימן, בהחלט אני יכול למצוא גם אותם עם צד של חייו. וגם כופן הכל שיהיה פתור. מודה ממצד שיהיה חייב, זה שגם יש מודה ממצד שאין זיקה בכלל. איך מודה במסגד? אדם בא אומר, מענה לאביך בדי, הוא לא יודע כלום הקטן הזה. אני בא, אני אומר, אבא שלך פעם יפה לפס. ויחלתי את חצי. אז תוספות אומר, הוא אמור להיות פתור. רק מודה מקצת חייב. אבל בתוך זה שהוא פטור על ה... ראשון יש לו מיקו, ולכן במיקו זה אין נאמן. לפי רש"י זה לא מיקו, ולפי רש"י אין סיכה בחלק השני. למה? כי הוא אמר, מנה לאביך בידי, וזה דיפ רס. אני אמרתי את זה. זה אפילו לא מיקו דיפה אישתי, כמו הפה שעשר. זה מה שכתוב שזה משי ועבדה. שהוא אומר, אני בטאת את איך החצר, לא יצרתי סיכה בך, לא היה טענה שאני צריך... ומה אני שווה? מי טען כדי שאני צריך להישמע ב... לכן, בבנו, אני חושב לדייק שאני מאוד יפה בסוגיה, בפיקדון כתוב, אבל בפיקדון מעיז ומעיז. כי זה עזה בעצם. פה כאילו זה עזה במקרה, אבל בבנו מעיז. מה זה אומר מעיז? ולכן אתה אומר, לא משום למיקו, בגלל שאתה אומר שהוא... לא נוצר זיקה בכלל בחצי השני, כשאדם בא ומשיב עבידה למישהו. לא, המילים לא יצרו חיוב בכלל ב... ולאידך גיסא, וכופר הכל בפיקדון, ואפילו בטענת נעשו. למרות שבפועל נוצר פה כפירה שלמה. הוא אומר, אתה נתת לשתי פרות, הוא אומר שתיהם נעלמו. לא, היה מכת פרה, שתיהם נעשו. יש פה עדיין את הטוען וניתן. ואותו דבר, גם הקמה שמעניין של רש"י. מה הקמה שמעניין? שעדים הם לא... שבאו עדים וחייבו אותו, ואמרו לשתיים, כמו שבפיקדון הבנו, אחרי שבפיקדון הבנו שיטת רש"י, שאפשר להגיד שאת חודים טוען וניתן, לכן יש פה שבועה. אז גם עדים, הרי מילבא זה בכלל 200 מונה, ומילבא יש מה שאין בפיקדון. בפיקדון יש מה שיש במילבא, זה כמו קצת מליבה. רק במילבא אנחנו במישור הבין אישי. אף אחד לא יתכחש שיש פה גם מחלוקת על כסף. במילבא אני יכול להגיד, שמע, זה לא עניין של כסף. איך הוא בא, אני נלוויתי לך, עשיתי לך חסד. כאילו זה, אני לוקח את זה באופן האישי. פה, בשומר, אבל במילבא, אם יבואו העדים ויגידו, הוא חייב 50, ואחר כך אפשר לראות את זה עוד פעם דרך ה... ניסיון המתערב של הגמרא להוכיח את זה, של נזקי כפירה רבה. אז עברנו כאילו לדינים ענייניים, שעכשיו יש עדות על 50. ופה אני חושב שזה ייצר, אם זה יהיה פסק דין ולא עדות, זה דיון השלם פה באחרונים, זה בואו מה שתתרה שתהיה פה בכיוון הזה. סגור סוגר. אבל בעדים, אם באו ואמרו 50, זה מצריך אותו לחזק שוב את הטענה שלו. נכון שהוא כופר הכל, אבל מעולם לא בניתי, אם זה הסיבה, אז הוא איבד את סיבת הנאמנות או משהו כזה, אבל זה לא סיבה, זה רק סימן לרלוונטיות של הטענה. ולכן אם באו עדים, אז זה חדל להיות דיון אישי אם הוא בעל חוב או לא בעל חוב. יש פה סכום, כאילו על חפץ, כמו פיקדון. וכמו של פיקדון, אני חייב גם כופר הכל, יש לך עכשיו. לא רק בנאנסו, גם כופר הכל, לא חייב לך שקל, כאילו. אבל טוען נאנסו, יש פה שבועת השם תהיה בין שניהם. זו טענה שצריך להשיב עליה. אז גם עדים יצרו טענה שצריך להשיב עליה. זה לא, זה יהיה כמה שמעת. או בעומק, זה לא נקרא חשוד הממון. כי עברנו שם למישור אחר של התדיינות. אבל כל את זה בהתדיינות במקור הראשון. שוב, עוד פעם ברש"י. התחלנו מריבה שהוא יוצר דיכוטומיה, שהוא לא כמו רומן אותה, פשוט, כאילו, בסדרת הכתוב. ריבה כבר היינו שהוא בפרשיות מערב שתי פרשיות. והלוואה כמו בהלוואה, אבל פיקדון רק דומה להלוואה. אבל רש"י הולך גם עם פיקדון רק בהלוואה, כי יש משהו מיוחד בהלוואה שכופר הכל יהיה פתור. המשהו הזה שחזקה דמיון, חזקה כסימן, זה אפילו יותר חזק ממנה. אז רק סימן, מה זה אומר? זה אומר שגם בהלוואה יכול להיות שיהיה פתור במודע ממקצת, וגם בפיקדון יהיה חייב בכופר הכל. אפילו בנאנסו, שהוא יהיה חייב. אפילו ב...
ודום יד הלוואה יהיה פתור. כי אין שם את המישור של החסר, שהתורה לא רצתה לכתוב את הפרשייה שם. שאני לא נכנס בכלל, אם הוא כופר, הוא אומר עם חסר. זה יישאר חסר, אלא אם כן יוכח אחרת, ילדים יכולים להוכח אחרת, ולהעביר את זה כאילו להיות מבחינת פיקדון. הכסף הזה המופקד פה, הוא נתן לו או לא נתן לו, זה כבר לא עמיד ולא רוצה להתנע. יש פה דיון על כסף, ולא דיון על אנשים, כמו אישה, אני לא עושה פניה בפני בעל. ולכן, בכופר הכל, בכופר הכל פיקדון, יהיה חייב, לא רק בין האמצעו שהוא מהיר, אלא שזה היה זווה, אלא גם בכופר לחלוטין, לא היו דברים בעולם. בגלל שהוא נזקק לענות על טענה. כלומר, כמו ששבועת עשה תחת תמוד הרבנה, גם מדאורייתא לפי רש"י, בכפירה של חפץ. כי אם אדם אומר למישהו, עד שאתה אומר חזקה, אדם אין תפנה לפני בעל פקדונו, אני אומר חזקה, אין אדם תובע ולא לא. אני בא אליך, אתה אומר המשקפיים האלה שלי, או זה שלי, שבועה, השם תהיה בין שתיים. האם שבועה לפי לא בין אותה? זה כמו רגליים לדבר. אז במשור זה היחיד. באמת יש את ההסתברויות שלו. ולפי רש"י זה יכול עדיין להימשך מהמשנה. זה עם אוחזים, זה אומר כולה שם, זה אני מצטט, זה אומר כולה שם, זה איש הבא. זה עדיין בשלב ה... אמרת המצאתיה? יפה. עכשיו תגיד כולה שלי, שלא רק ראית את זה, שהחזקת את זה. אמרת החזקת? עכשיו תחזיק גם ספר תורה, תגיד את זה. זה נקרא אובייקטיביזציה, ההחפצה של הדבר. תהפוך את זה לדבר אובייקטיבי, לחפצאי. לא שאני בגבה, בדדמי, או ב... זה אימוץ הטענה. אני לא אוכל את הלחם הזה. וואו, ופתאום, מה זה נכון לזה? אבל אסור לאכול את הלחם. הרופא אמר שאסור, ואת מכיר את החזקה, אין אדם עומד שאחרי לחם מהמאפייה פתאום שהוא בא. נשבע לא אוכל את החפץ, את החפץ. זהו, עכשיו לא אוכל את הלחם. שוב, צריך לזה, לא לשבוע את זה. השבועה עושה את זה עכשיו, שזה לא לחם מבחינתי. זהו, נשבעתי על זה, זה כמו... זה מחזק את הטענה, זה אמירה שחוזרת למקומה. זה לאסוף את המילים בחזרה ולעשות אותם ל... לא לתת להם להתגלגל למקומות שהם לא. כלומר, זה האימוץ הטענה. לאור זה שוב, שלפי רש"י חזקה על אדם מפני מאמרת תורה, זה... הסברנו אותם שבחסד, אם כסף תלווה את המי, ששם לא כתוב בכלל, כאילו התורה הרבה את זה בחברה, להגיד שאין שם כפירה והודאה. אתה אומר, אני אבאת לך כסף, ואני אומר, לא לביתי, זה כאילו כתוב בתורה בכלל מה עושים עם זה, לא מתייחס אליך, כאילו, כסימן יכול להגיד, שאני לא הייתי מעיד לשקר, אז יש לי סיבה לנאמן, אני לא צריך את הנאמן, כמו רבן אותם, אבל זה הבא. לא, אין לי מה שהזכיק להיענות. אבל בכופר כן יש מה. כי יש פה ויכוח על החפץ, אז אני טענתי לך שאני אלווה לך, איך אתה מטובע ולא אולי. אבל זה שלי, אני אומר, ואתה אומר זה שלך, זה שתיים אוחזים בטלית בעצם, לא, אז לא אוחזים בזה, אז תשמע. כלומר, זה... וגם, ומודה במקצת, שאמרנו שאם באמת בבנו הוא יעיז, אז שם יש לו את ה... שם לכאורה יש איזה... אז שם יש משיב המידע. גם אפילו כשיש 50 ו-50 אחרים הוא לא, זה משיב המידע. הוא לא יצר זיקה, הוא בא מעצמו ואמר, אין טענה שעומד מילה. אולי הבא... נסכם רק את הדברים. נתנו מה הנושא של השבועה, לראות איך לראות את השבועה של מודה במקצת. מפני מאמר התורה, מודה במקצת. הכל מתחיל בעירוב פרשיות, שזה פרשה שנכתבה בפרשת שומרים, ולפי המוראים, הוא עברה לפיקדון. לפי רבנו תם, לפי רב שבא ואמינן, רק בהלוואה, זה לא הווה מינה, לדין רש"י אומר שרק באמת בהלוואה יש את הכיבוז הזה.
ובכופר הכל זה נעקר משם, ולעולם בכופר הכל יהיה חייב שבועות. לא סתם אם הוא אמר לאדם, כמו יהיה פתוק, לפי רש"י, לעולם בכופר הכל כן יהיה חייב שבועות. אין את החילוק הזה בין מודה במקצועות ל... ולפי רבנו תם, זה... לפי רבנו תם זה נעקר, זה לא נעקר בכלל, ולפי רש"י, הפרשה נקרא, ולפי ריבה זה האמצע, שזה לא... עירו פרשיות, שהתערב פה מלווה, פיקדון דומה מלווה, ובסוף, אז בהתחלה זה אומר רש"י, רצינו להגיד שיש כל... כי אתה רואה שהוא כופר הכל חייב שבוע. גם ביניהם זו חייב שבועה, תמיד יהיה חייב שבועה, משהו, שבועה נולדת לבד. אז למה פתרה התורה איזה דין מיוחד והלוואה? כי יש פה איזו חזקת נאמנות כזאת סיבה. ואז כשאין את כל שש שבועות שבועות, פשוט הרש"י, איך זה יכול להיות החל מהפסוקים, ובהתחלה רוצים ללכת ולהגיד שאולי גם לא, ריבה מסכים עם זה. רק הוא אומר שלא צריך חזקה כזאת חזקה לפתור, אפשר גם חזקה, אולי אפילו חזקה פשוטה, אבל זה לא יכול להיות. ואז אמרנו רבנו תם, באמת הוא לא צריך חזקה, חזקה, הוא רק צריך לפתור מיגו. במקום שאין להעזה באמת, אז המיגו יעבוד ויהיה פתור גם את המקצת. זה לא יחייב את הכופר הכל, זה יפתור גם את עבודה מקצת כמו בגמר. ומתוך כך, חזרנו פה משתת ריבה. לראות שיש פה איזו הסתברות מסוימת, מתי להכיל, מתי לא להכיל את השביעה על כופר הכל. כי בעצם, כופר הכל בלא היו דברים מעולם, הוא באמת דומה להלוואה. אבל כופר ביניהם שוב, הוא באמת דומה למודל מקצת. גם אם לא בכסף, לא תמיד מסתכלים על הכסף. אני טוען שנתתי לך פרות, אתה צריך להחזיר לי. אתה טוען, מה אתה טוען? לא היו דברים מעולם? זה כמו מילים. היו ונאנסו, זה כמו השתמעות. או פה מצדיק שבועה במקרה כזה, וכך דברים הפסוקים. אבל לפי רש"י, שחזרנו לראות את המשימה, אז גם ונאנסו בכופר הכל. כופר מעצם טבעו, ופיקדון, סליחה, פיקדון מעצם טבעו, ואיז ובאיז, יש טוען וניתן. כי טענה היא לא צריכה לשלב, אם היינו צריכים לראיות, רק שבועות השם תהיה בין שתיים. אם יש מולך טענה, אתה צריך, והוא טוען טענה, זה מספיק כדי שהטענה שלך, כדי להיפטר, אתה צריך, לא כראיה, אבל אתה צריך להגיד את זה עם חפץ עכשיו. להגיד את זה, תראיין את זה כבר בשלב הראשון במשנה. תגיד, אל תגיד אני מצאתי, תגיד כולה שלי, תגיד את זה עם ספר התורה, זה... רק במילווה, שהתורה שם לא כתוב בכלל, כי במילווה זה בעל חום, ובעל חום, אז הוא לא צריך, זה... לא צריך להתייחס לכל מי שאומר שנתן לי מילווה להוצאה ניתנה, שהתחתנתי איתו באיזשהו אופן הזה. וטוען ניתן לעולם זה משהו מגיוני. פה זה עבר משרור אישי. אלא אם כן יבואו העדים ויורידו את זה מהמישור האישי. ויגידו, באמת היה פה דבר, ואז יש פה ויכוח על כסף. או אין כן, נעבור לפיקדון, שבפיקדון, כמו שאמרנו, זה משהו ענייני. או שנגיד לאידך גיסא, שאם אדם אפילו במודה במקצת, בהלוואה, באותו חסד, הוא בא מעצמו ואמר, מנה לאביך בידי וחתים פרס, אז באמת לא נוצר זיקה, אפילו זה בהלוואה ובחסד, והוא לא צריך... אין משהו שהוא צריך לאמץ את הטענה, נוצרה זיקה, והוא בעצמו הודע שנוצרה זיקה. אני חייב להרוויח המנה, אחת אתם. אבל אין פה טענה שאני צריך לאמץ אותה. ולכן בקרק הזה, לא בגלל המיגו שפותר אותו, בגלל שאין התחלה של חיוב. דווקא בני עזר רש"י הוא אומר שאין התחלה של חיוב, גם במודה ומקצה. הוא לא קורא לזה מיגו, לעבדו ראי כמו שזה, הוא קורא לזה... אז יש את רש"י אולי בסוף, אחרי שהבנו את ריבה, צריך להבין את ריבתו, לחזור את המשתת רש"י ולראות את המודה במקצת, או בכלל את ההלוואה, את כל הנושא של... וגם בכפירה שיש טוען ונטען, שזה מה אנחנו רוצים להגיד, שיש שני אנשים אומרים משהו, לפעמים אחד מהם, יש שתי צדדים למטבע, ואפילו בכופר הכל, שכביכול הוא, ואפילו באונס, אפילו בכופר הכל, שהוא חזקה אין אדם, מזמן, אבל הוא צריך להישבע על זה. זאת אומרת, הוא צריך לאמץ את דבריו, לאמץ את טענתו, באופן כזה ש... אלא אם כן, זה מישור אחר בכלל של התייחסות, שלא מצריך התייחסות, אלא אם כן יש איזושהי התחלה שלה, כמו בהלוואה של הוצאה.